אפשר לעזור? השארתי פה לפני כמה ימים בטעות ספר ששייך לי, המנדרינים. מצאתם אותו במקרה? כן, אני חושבת שליה לקחה אותו, היא במרפסת. תודה. סליחה? את ליה? כן. אתה השארת כאן את המנדרינים. כן. אז איפה הספר שלי? השארתי אותו בבית כמה ימים. אני מקווה שלא אכפת לך. אז אני אבוא מחר. לא. היום במקרה הבא. גם אני אוהבת את סימון דה בובר. יש לי את כל הספרים שלה. כן? אפשר את הספר? אם תיתן לי את המספר שלך, אני אתן לך עוד ספרים. אני יכול להתקשר לספרייה, זה בסדר, תודה. זה המספר שלי. אתה יכול להתקשר באמת, לכל שאלה. או לדבר. לדבר? מה, יש לא מתחשק לך לפעמים לדבר? לא ממש.